יום נהדר, כתבה ריקי זקן. תשמח חבר, כי בסוף הכל עובר. קרן שמש בוקעת אל השחר. אל תחשוב שמאוחר, אל תאמר מחר. כי היום הוא יום נהדר. מה שקרה אתמול שייך לעבר. כן, הוא נגמר. תסלח חבר, כי בסוף הכל עובר. חוזר עליך, בידיך, צוחק איתך, ולא עליך. קרן שמש זורחת, לחושך סולחת. משכיחה יום אחר. תשמח חבר, כי בסוף הכל עובר. ותזכיר לכולם שהיום הוא יום מושלם.